קודם כל בואו נתחיל בחיזוק ככה טוב לאנשים, תקשיבו טוב. לגאון מווילנה היו ארבעה אחים, וכולם היו גדולי תורה, צדיקים, חסידים, ענקים. כל אחד היה מספר. כששאלו את האימא של הגאון מווילנה, איך זכית ככה לגדל חמישה חומשי תורה? חמש, כולם טובים, בדרך כלל תמיד יש איזה אחד בעייתי. פה כולם חמש, קדושים, תורים, חמישה חומשי תורה. אז היא סיפרה ככה, שאבא שלה, הוא היה לומד תורה בבית, כל היום היה לומד. מסתכלים על אבא, איפה? אבא לומד תורה, אבא כל היום לומד תורה בבית. יום אחד, היא שומעת שאבא מנגן בלימוד. כל המשמח, חתן וכלה, זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות. הוא עשה את זה בניגון, בשמחה, ככה הוא עשה את זה. היא אומרת, אז הייתי נערה וחשבתי לעצמי, יהודי נכנס לחתונה, רוקד, משמח, חתן, הוא זוכה לתורה, זה הבטחה מבורא עולם. ככה כתוב, כל המשמח, חתן וכלה, הוא זוכה לחמישה קולות. אז אמרתי לעצמי, אני נערה צעירה, ונשים הרי הן לא מצוות בתלמוד תורה, ושיננתם לבניך, לבניך ולא לבנותיך. הן חייבות רק מה שצריך לדעת. עניינים של תרת המשפחה, עניינים של כשרות, כל מיני דברים בסיסיים. אבל, אז אני לא מחויבת בתלמוד תורה. איך אני אזכה לשמח חתן וכלה, וגם אני אזכה בחמישה קולות? איך אני אעשה את זה? אני גם רוצה לזכות. מה אני יודע? מסכת בבא קמא בעל פה? אני לא צריכה ללמוד. אולי מסכת קינים? קינים? מה אני אזכה? החלטתי, לא משנה מה השכר, אני קודם כל הולכת לשמח קלה. החתנים מספרים חתנים, הקלות מספרות קלות, אני הולכת לשמח קלה. אני אעשה את הכל כדי לשמח קלה. כל יום נכנסתי לאולם חתונות אחר, ורקדתי ושרתי ושמחתי ושמחתי עם הקלה כל יום במקום אחר. כל פעם שיצאתי מהשמחה, הרמתי עיניים לשמיים, ואמרתי, אבא שבשמיים, ריבונו של עולם. חכמנו זיכרונם לברכה מבטיחים תורה, זה הבטחה. כל מי שמשמח חתן וכלה זוכה לחמישה קולות. מבטיחים תורה למי שמשמח חתן וכלה. אבל זה שייך לגברים. אני אישה, אני לא מחויבת בלימוד תורה. אני מתחננת לפניך שאת הזכות של התורה שמגיעה לי, תממש לי בבנים גדולי תורה. אז קיבלה חמישה בנים. חמישה בנים גדולי תורה כמו חמישה חומשי תורה. את הסיפור הזה תמיד היה נוהג הסטייפלר לספר לצאצאים שלו. בכל השמחות בכל השמחות המשפחתיות, כל השמחות המשפחתיות היו אומרים לו דבר תורה, זה הדבר תורה הראשון שהיה אומר, היה מספר על סיפור על האמא של הגאון מווילנה. לאחר מכן הוא היה ממשיך לספר שכשהיא נפטרה, חרטו על המצבה שלה, תקשיבו טוב, חרטו על המצבה שלה. הם הבנים שמחה. ההי בהדגשה, ההי זה חמש. הם הבנים שמחה, כשהאות ההי עשו אותה באות רבתי, באות גדולה, בדגש על ההי. למה? כי היא זכתה לחמישה בנים, תלמידי חכמים, ממש כמו חמישה חומשי תורה, וכל זה בגלל מה, רבותיי? שימו לב בגלל מה? בגלל שהיא שמחה קלות. דרך אגב, מהצד הזכרי, יש לנו את האבא של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. גם אותו היו שואלים, איך זכית לבן כזה? הוא היה תמיד מקפיד בחתונות, לשמח את החתנים ואת הקלים ואת הקלות. היה שר, היה מרקד, היה שמח, תראו לאיזה בן הוא זכה. אז יאללה, תתחילו להיכנס לחתונות בעזרת השם.